מספר אישי 216627, סמל ראשון שמיר מרדכי זיכרונו לברכה, בן אליזה ואברהם זיכרונם לברכה. נולד בתל אביב ביום י"ד בטבת תשי"ד, 20 בדצמבר 1953. כאשר היה בן 4, נענו הוריו לקריאה לעבור מן העיר אל הכפר, והמשפחה המורחבת כולה עברה לשדה ורבורג. החיים בחיק הטבע בין בני המשפחה שאהב נתנו אותותיהם בנפשו של מוטי, והוא גדל ילד בריא, עליז ומוקף אהבה. את לימודיו בבית הספר היסודי בצופית סיים בשנת 1968. בשל אהבתו הרבה לטבע, לנוף ולצומח, מצא דרכו לבית הספר החקלאי לגננות ושתלנות בפתח תקווה. מוטי היה בן טוב, נוח לבריות ורגיש לכל הנעשה סביבו. החינוך המסורתי בבית, בחיק המשפחה כולה, טיפח בו אהבה רבה ונאמנות לעם, לדת ולמולדת. הוא אהב לקבל את השבת עם סבו, לזמר זמירות וללכת בשבת בבוקר לבית הכנסת. מוטי העריץ את אביו, שהיה מוותיקי חיל ההנדסה, והשתתף בכל המלחמות מאז קום המדינה. מוטי גויס לצה"ל במחצית אוגוסט 1972 והוצב לחיל השריון. 4 חודשים לפני שפרצה המלחמה נפטר אביו. בחודש יולי 1973 נשלח מוטי לקורס מפקדי טנקים. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים הופסק מהלך הקורס ומוטי נשלח עם יחידתו לסיני. בקרבות הבלימה נגד כוחות המצרים נעלמו עקבותיו והוא נחשב כנעדר. לאחר מכן זוהו גופות הנעדרים מצוות הטנק צדיק 123. בי"ג תמוז תשל"ה, 25 ביוני 1975, הובא מוטי למנוחת עולמים בבית העלמין בשדה ורבורג. השאיר אחריו אם ואחות. לאחר נופלו הוא עלה לדרגת סמל ראשון. כתבה עליו אמו: מוטי נפל בגבורה למען ישועת העם במולדתו, ועל זאת גאוותנו. איני מרכינה את ראשי ביגוני, וכאשר אני מדברת אודות מוטי וקורותיו, נושאת אני את ראשי בגאווה, זקוף ונכון לאמור תמיד, בזכותם ניתנו לנו החיים. כתב עליו בן דודו נועם ארנון: תואר, נעימות, מסירות ועדנה עד אין קץ אפיינו את מוטי. כה נעים היה ביחסו לאמו ולמשפחתו, כה עדין בטיפולו בניצנים, בפרחים אותם אהב, וכה מסור בעיסוקו בגוף הברזל. וצבות השריון בצבא הגנה לישראל מרכינות דגליהם ביגון לזכר הלוחם, סמל ראשון, שמיר מרדכי, שחרף נפשו במלחמת יום הכיפורים תשל"ד, למשפחתו תנחומי האחים לנשק ביחידה 79. אברהם למשפחת שמיר.
נפל קדושת השם ומצא ונפל מות גיבורים בהגנת הנוחתו לכן בעל הרחמים יקטיר ומשת כנפיו לעולמים ויתרו בזרוע חיים ונשמתו אדוני ונחלתו וינוח בשלום ונשכבו ויאמור לגורלו קץ הימין ונאמר אמן. אנחנו שנינו מתים באהב תורתך, כל היום היא שיחתי. אויבי תחכמני מצוותיך, כי לעולם מילי. שלושים שנה אחרי שהופסק קורס מפקדי הטנקים בו השתתף מוטי עקב פרוץ מלחמת יום הכיפורים, חולקו תעודות הסיום בטקס רב רושם בלטרון לבוגרי הקורס ולמשפחותיהם של החללים.